אחד העצות שרבנו גילה לדור שלנו, זה העצה שנקראת שיחות חברים. כמה גדולה ותועלת גדולה יש בדבר הזה שאנחנו זוכים למצוא חבר או קבוצת חברים שביחד מדברים באמונה, בהתחזקות, מספרים אחד לשני מה שעובר עלינו כדי שנוכל להתמודד עם הדברים. ואומר רבנו שבדורות האלה שכל כך גדלה הסתרה והמניעות והקשיים שאנחנו מתמודדים, אחד הדברים הכי חזקים שעוזרים זה שיש שיחות חברים. כי בשיחות חברים אדם יכול לברר הרבה הרבה מאוד דברים, להתחזק מאוד, וכמה וכמה, מכמה מקומות לא טובים זכינו להתרומם בזכות העניין של שיחות חברים. לכן כל אחד צריך להשתדל שיהיה לו לפחות חבר אחד, אפשר גם יותר, שאפשר ביחד להתחזק בענייני אמונה ותורה ויראת שמיים, ולספר אחד לשני על כל המעברים שעוברים, ולחזק אחד את השני, ואיש לרעהו אומר חזק, ועל ידי זה אפשר להינצל מהרבה הרבה דברים ולעלות מעלה מעלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.